גמד חמוד קטן, כתבה ריקי זקן. גמד חמוד קטן הופיע צץ בגן, בטעות דרך על אבני הכעס, וזה כה חבל, כי בחוץ השמש ואין אופק בכלל. אבני הכעס סוללות שביל אשר לשום מקום איננו מוביל. בשביל הכעס מקפץ גמד, שואל ולא מוצא דרכו לאן. אמרו לו כולם, שביל הכעס לא מתאים לגמד קטן. אמרו לו, אתה גמד חמוד ודי, ואבני הכעס חמות מדי. כפות רגליך עדינות, אמרו לו לך דלג בין פטריות. הנמצא בקצה שביל הכעס, ביקש הגמד לדעת. גמד חמוד קטן, הגמד היה סקרן. שמעו החברים על גמד חמוד קטן, אשר הופיע צץ בגן, ובטעות דרך על אבני הכעס. אבני הכעס חלקות, ומסביבן הרבה קולות. שאלו את הגמד מדוע וכיצד, והרי אתה גמד נחמד. הגמד חמוד קטן, אך הוא לא גמד פחדן, את סודו מגלה לכולם בגן. הוא רק צריך לחייך, ואופס, הוא במקום אחר, דורך על אבנים אחרות, בין פרחים ופטריות. פזמון לאור ירח, כתבה ריקי זקן. כוכב של לילה יצא אל החושך, והשקט הכבוי הדליק עקבותיו של כוכב. ובביצה עלה זרקור, צרצרים וקרפדות, בשני קולות, צפרדעון נותן אתון, והם פוצחים בקול שמח, פזמון לאור ירח. כוכב של לילה אמר, כעת מאוחר, אבל כשהוא שר, הוא מרגיש מאושר. הוא לא יפריע, אף אחד לא ישמע מאום, אם ישיר לו בשקט, בקול של זמזום, והוא פוצח, בקול שמח, פזמון, לאור ירח. כוכב של לילה, מטייל, בשמיים של חושך, מתגלגל. מנצנץ הלוך ושוב, מצא לו שיר, מצא לו טוב. והשקט הכבוי הדליק עקבותיו של כוכב. כוכב של לילה את השקט גילה, בין זמזום למילה, ונרדם.
כוכב לילה כתבה ריקי זקן. בשמיים יש לילה וכוכבים אוהבים, כל הכוכבים מטיילים בשדה הלילה, וכוכב אחד לא החליטי האם הוא נרדם או נשאר ער יחד איתי. הגעתי עד כוכב והוא גילה שמעט קר לו עכשיו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. הגעתי עד כוכב רחוק ולא קשור, וסיפרתי לו באוזן סיפור. תמונה מהיום, עם שמיים של תכלת ועצים ירוקים, הצבעתי על הדשא, על להקת התוקים. והנה מגלשה וקרוסלה ורקפת על הסלע, ילדים וחיות. ושמש זורחת, לפתע שוקעת, על תמונה צונח ערב. וכוכב עייף ולא סגור, אם יצליח להקשיב לסוף הסיפור. מפאה כוכב, נופלות עיניו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. לילה טוב, כוכב. השינה חשובה ילדי, כתבה ריקי זקן. גד רצה לומר שהוא אוהב רק קיץ, אבל התבלבלו לו המילים. יש דברים שהוא חושב כשעוברים הימים, וקר לו עכשיו כי יש ימים קרים. גד אומר שזה טוב לישון כמו דוב, בחורף נרדם ועם בו השמש קם. ויש לשמש נשיקה מיוחדת, את חידות החורף פותרת. בא עם בוקר וגד מתנער ומתעורר, ונשאר לו חולם בתוך חלום שמתגשם. השמש ענן מגניבה, החורף מביע על הקיץ מחשבה נבונה. הפרח מתעורר בוגר יותר, כי ככה זה כשהזמן עובר. ואמא לגד אומרת, השינה חשובה ילדי, בשינה אנו גדלים. וקולה לוחש קרוב, לילה טוב, לילה טוב. פיג'מה בים, כתבה ריקי זקן. מי לובש פיג'מה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. אותו ראו הדגים, התבלבלו, חשבו שלילה, לבשו פיג'מה, התקרבלו. חכה השמש לדגים, מה פתאום אינכם רואים, זו איננה שעת הכוכבים. ובכלל אמרו אתם, מי לובש פיג'מה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. הדגים הקיצו מתוך הים, הציצו, והאיש עם הפיג'מה
צועד יחף על החול. באו גלים, ביקשו אותו לשאול, כיצד זה ולמה? בחוף הים לובש אותה פיג'מה. האיש אמר, לא לישון הגעתי, מה פתאום, רק התעוררתי. ואחר כך הוא שתק. המשיך וצעד עם הפיג'מה על החוף בדממה. וכל מי שביקש עוד לשאול למה, בחוף הים לובש איש פיג'מה. תשובה אחת היא לכולם, בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. כי שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב.